השורר שירה לכבוד התורה, השורר שירה לכבוד התורה, היום יפה זקר, זקר ובר, זקר ובר, יפה זקר, זקר ובר, זקר ובר, אשרי הגבר טוב, בעזרת השם יתברך, יהי רצון שכל מה שנאמר יהיה לשם יחוד קודשה וריחו שכינתה, לכבוד מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, ועל ידי זה יושפע שפע רב לכל עם ישראל, אמן. אמן. גאולה ברחמים, ישועות, ניסים ונפלאות, פרנסה טובה, מזל טוב, שלום בית אמיתי, זיווגים טובים, שפע גדול, ילדים בריאים, זרע חי וקיים, בעזרת השם יתברך, זרע חי וקיים לכל עם ישראל, זרע של קיימה, לכל עמו ישראל, אמן. אמן. גאולה ברחמים, אמן, אמן. ואמן. אמן. והרינו מקבלים עלינו בעזרתך יתברך, ריבונו של עולם, מצוות עשה של התשובה. כמו שכתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו, עוזרנו אלוהי שרנו על נבואך, כבוד שמך. והצילנו, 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 וכפר על חטאותינו למען שמך. אבינו, אבינו אדוני אלוהינו עלינו. מעשה ידינו כונן עלינו, מעשה ידינו כוננו, ואינו עם אדוני אלוהינו עלינו. מעשה ידינו כונן עלינו, מעשה ידינו כוננו, אנו ליהו ליעננו הכל. לחי העולמים, אמן. חז"ל אמרו שיש דברים מסוימים שהאדם עושה אותם ומוחלים לו כל עוונותיו. לכאורה, תגיד מה, מוחלים לי כל העוונות, אבל יש דברים שכתוב עליהם, יש דברים בחז"ל שכתוב אין לאדם חלק לעולם הבא. יש דברים שכתוב מובטח לו שהוא בן העולם הבא. יש דברים כתוב מוחלים לו כל עוונותיו. ויש דברים שכתוב מזומן לחיי העולם הבא. זה דרגות, כל מיני בחינות שאדם זוכה על פי מעשים טובים שאדם עושה. דוגמה, מצוות ברית מילה. ברית מילה, שמירת הברית, קודם כל שמירת הברית, הזוהר הקדוש אומר שאין יותר מזה חזק בעולם. אין יותר לפני בורא עולם כמו העניין של שבת. שבת ברית זה הולך ביחד, כן? זה אותו דבר. זה ברית קרותה, ברית קרותה. שניהם זה ברית עם מי שאמר והיה עולם. אבל מי ששומר על העניין של הברית, שומר על הזרע, הוא שומר על החיים. בורא עולם אומר, אתה שומר על החיים, אני אתן לך חיים. מידה כנגד, מידה. ואם חס ושלום, לא עלינו, לא עליכם אדם פוגע, מקלקל וכו', והוא רחום יכפר עוון. צריך לדעת ששם זה עובר, זה מינוס, שם אדם נופל, לא עלינו, לא עליכם למקומות קשים. עוון זר על בטלה חמור מכל העבירות שבתורה, שמירת הברית גדול מכל המצוות שבתורה. ומי ששומר את הברית, כתוב שאויביו נופלים תחתיו, מזלו ירום, גובר, עומד בניסיונות, שולחים לו עכשיו פיתוי משמיים, קדוש ברוך הוא שולח לו את פוטיפרה, שולח לו איזה קליפה, איזה דוב, הדוב, רחמנא ליצלן, היא באה מפתה, איזה כלי, איזה מכשיר, איזה צורה, לא יודע מה, כל המושגים למיניהם, אחי יקר זה כיפה אדומה, זה פירוק, חיים של בבי. זה נשמה להוציא ממך את הדבר הכי יקר שיש בעולם. זה ה-DNA של בורא עולם. ה-DNA של הקדוש ברוך הוא. אתה יודע, מחזיק תינוק, איך הוא דומה לאבא? איך הוא דומה לאמא? כפרה עליו. איך הוא דומה לבורא עולם? איך מה רבו מעשיך אדוני? כולם בחוכמה עשית. מחזיק ילד קטן בידיים, איך לא תודה למי שאמר והיה עולם? כמה צריך להודות לחי העולמים. עכשיו אתה מסתכל על הילד, באמת זה קופי, קופי של אבא. למה? כי הזרע הוא בא מכל הדיוקן של האבא. לכן הזרע זה החיות. אין לך משהו בעולם שאדם מאבד.
את הכוח שלו כמו אבון זרע לבטלה בר מינן. לכן אומר שלמה המלך, אל תיתן לנשים חיליך, תיזהר את החיל שלך, את הכוח שלך, אל תיתן לנשים, שלא תאבד את הכוח ותקפוץ עליך זקנה בר מינן, וחז ושלום אדם יגיע לשברון ולמרה שחורה בר מינן. מי שרגיל באבון הזה, רחמנא ליצלן, קופצת עליו זקנה, לא עלינו, לא עליכם. כך כותב הרמב״ם הקדוש. לכן, אל תיתן לאנשים חיליך. העניין של היסוד זה הכל, זה כל העולם הבא. לכן הזוהר מלא מזה. למה? כי זה הכספת. זה הכספת, זה החיות של האדם. זה העולם הבא, זה הכרטיס כניסה של העולם הבא. עד כדי כך שהזוהר הקדוש אומר שאברהם אבינו יושב על פתחה של גיהינם, והנשמות עוברות דרך הפתח הזה. מי ששומר על עצמו ושומר על הברית ושומר שלא להיכשל עם אבון הגויה, אומר הזוהר הקדוש, אברהם אבינו תופס אותו ואומר, זה שלי, זה שלי, ומכניס אותו מדלת אחרת, מוציא אותו ומציל אותו ממדינה של גיהינם, אומר הזוהר. וזה נשמות שעלו בסיאנסים. אנשים מספרים את כל מה שאני אומר לכם, חבל שלא הייתם היום בצהריים, איזה שיעור היה לנו, שיעור חזק. סיפרתי להם על סיאנסים בבית סוהר, וכל מיני אנשים שאוממים עושים סיאנסים, מעלה את אבא של ההוא, את סבא של ההוא, את כל מיני וכו', מי פה איתנו, ושואלים שאלות. גנגסטרים בוכים כמו תינוקות, ישבו בחו כמו תינוקות, איך הכוס זזה, ואיפה אתה נמצא בכף הכלא, למה? אבון זרע לבטלה, אבון גויה, אבון נידה, רחמנא ליצלן, כל מה שלמדנו, כמה עבירות האלו, כמה צריך ממש להחזיק את זה חזק, וזה כל עבודת השם. כל מי שרוצה באמת לזכות לישועות, לזכות לניסים ונפלאות, איפה שלא תלך, אתה תגיע בסוף לפינה, שתבין שזה היסוד. הברית זה היסוד. כל הבניין עומד על יסודות. אם היסוד רעוע, כל הבניין לא עלינו, לא עליכם. לכן, כשאדם רוצה באמת לזכות, להיות בעל תשובה, להצליח, פרנסתו מצויה לו, אויביו נופלים תחתיו, מזלו גובר, פרנסתו בשפע. איך כתוב בתורה מעידה על יוסף הצדיק? הוא השליט, הוא המשביר. יוסף הוא מלך. איפה מלך? מלך במצרים. מה היה במצרים? זה ערוות הארץ. כל הסטרה הכי הכי קשה בעולם הייתה במצרים. ויוסף עם העיניים למטה ושומר על העיניים. ומי ששומר על העיניים, שומר על הלב. מי ששומר על הלב, שומר על כל האיברים. למה? גמיר עלן. אין אדם מערר אלא מה שאין עבורות. העיניים רואות, הלב חומד. הלב רוצה. אל תראה, הלב לא ירצה. לא יהיה לך את כל היצר הרע. שמור על העיניים, יהיה לך מנוחה בנפש. זה סוד גדול שהרבה אנשים לא יודעים אותו. אבל אדם כל היום שוטף את העיניים, רוצה פה, רוצה שם, רוצה פה, רוצה שם, מביא על עצמו כל מיני מראים בישין, לא עלינו, לא עליכם. ואפילו אם אדם לא פגם, הבאנו כבר את הבן איש חי הקדוש, רבנו יוסף חיים, שאפילו אדם לא פגם בידיים, אבל הלך לישון, כל מה שהוא צילם ביום, הפיתוח פיל בלילה. צילם ביום, פיתוח פיל זה בלילה, כותב הבן איש חי. ואז זה נקרא כאילו הוא פוגם חס ושלום בידיים. לכן אצל בת ישראל זה הצניעות. לא להעלות תמונות לאינסטגרם, לא לטיקטוק, תיזהרו מאוד מהאינסטגרם והטיקטוק, כל הפריצות, לאו דווקא שם, כל מדיה וכל פרסומות, כל מקום שמעלים שם דברים לא צנועים, שם זה הנפילה, שם זה ההתרסקות. הקדושה והטהרה היא מנצחת. אתה רוצה שמחה אמיתית בלב, הרב קשה לי, הרב קשה לי, אני מבין שקשה, בטח קשה נשמה. ברוך השם אתה גבר, ואתה יש לך יצרים, והניסיון הזה אש, אומרת הגמרא, אש. זה לא כמו שאר הניסיונות, פה זה הבעל דבר, זה השטן בכבודו ובעצמו שרוצה לקרוע את הנשמה, רחמנא ליצלן, ולהוריד אותה למטה לבאר שחת, כמו שאומר הזוהר הקדוש. אבל אם אתה תשמור על העיניים, אתה תשמור על הלב. תשמור על הלב, אתה תשמור על הברית. אדם לא ישמור על העיניים, הלב שלו שבוי לקליפה, ואז האיברים גומרים, שאר האיברים גומרים, אומרת הגמרא. ואם גם אדם ראה קרי בר מינן, לא עלינו, לא עליכם. הבן איש חי כותב בשם הבן שלו, לבן איש חי לו ילד, כתוב לו רבי יעקב חיים. רבי יעקב חיים היה צדיק יסוד עולם. הוא היה מתעסק בקבלה מעשית. היה מפחיד מאוד. היה מפחיד, היה אדם קדוש נורא והיום. הבן של הבן איש חי. מי שלא יודע מי זה הבן איש חי, כן, בעזרת השם יתברך, זה רבנו יוסף חיים. צדיק יסוד עולם. זה רבנו יוסף חיים, זה הצדיק הזה, אני הייתי מת. כשנורדתי למוות, זה שפט אותי בשמיים. סיפרתי כמה וכמה פעמים, זה הצדיק הזה שעמד לי בשמיים. הבבא סאלי מעיד שהוא אב בית הדין בעולמות העליונים, והוא שופט כל הנשמות. אנשים מתים, הרבה הרבה אנשים, כולם מספרים, כולם רואים הבן איש חי. רואים את הבן איש חי, נפגשים עם הבן איש חי, והוא נלחם עליהם בשמיים. כשמו כן הוא, רבנו יוסף חיים, להוסיף חיים על עם ישראל. להוסיף חיים. אז רבנו יוסף חיים עליו השלום, הוא כותב בשם הבן שלו. לפני שאני אספר לכם מה הבן שלו אומר, אספר לכם סיפור על הבן שלו. רבי יעקב חיים עליו השלום, זה הבן של הבן איש חי, זכותם יגן עלינו, אמן.
היה איזה סיום מסכת, עשו סיום מסכת, עשו סעודת מצווה וכו', כמו פה שזיכה אותנו רבי מאיר שיחיה אמן, מאיר היקר, השם ישמרו ויחיו אמן, ויזכה להיות בעל תשובה אמיתי, תשובה שלמה, בקדושה ותארה עם כל הקהל הקדוש הזה, אמן. עשו סיום מסכת, עשו סעודה, שירים, דברי תורה וכו'. השמש מסתכל על הבן של, של הבן איש חי, רבי יעקב חיים, הוא רואה אותו עם הטבק, עושה ככה, ככה עם הטבק, ככה. טבק על השולחן, והוא עושה איתו ככה וככה וככה וככה. הוא רואה אותו כולו שקוע בטבק והוא נלחם. ופתאום טק, הטבק נפל לרצפה. אחרי שהוא הרבה זמן ככה נזהר, מפה. נפל הטבק, השמש הרים את הטבק, שם אותו, זה מעשה אמיתי. שם לו אותו על השולחן, אמר לו, ילמדנו רבנו. רבנו ילמדנו, מה היה עם הטבק? למה הרב עשה ככה עם הטבק? אמר לו, שטויות. לא, אמר לו, בבקשה הרב, זה שטויות, הרב לא עושה שטויות, מה שטויות? נסולה מוצב הארצה, וראשו מגיע השמיים הצדיקים, הראש שלהם תמיד יוד כבבקה, שמיד הוויה עם בורא עולם בדבקות. לא נפרדים מהשם נדבך, זוכרים את היום האחרון. איך אמרנו היום? אל הבקר הצברה. מה זה בקר? שהוא רצה להכניס אורחים, אז הוא שחט עגלים. אז כתוב אל הבקר הצברה. הזוהר אומר, אל תקריא בקר, אל הקבר. בקר זה אותיות קבר, אל הקבר הצברה. צדיקים שחיים את הקדוש ברוך הוא, עובדים את השם נדבך, אדם הרבה ברוך השם, בצדקות, בתורה, תפילין, שבת, שמירת הברית, אשתו טובלת, הילדים בתלמודי תורה. כמו שצריך, להיות יהודי, כמו שצריך, צדיק. תהנה, אבל עם בורא עולם, אף אחד לא אומר לך לא ליהנות. זה לא נגמר חס ושלום. ועזרת השם יתברך, אדרבה, תהיה הכי מאושר בעולם. האישה תהיה בריאה, הילדים בריאים, לא יהיה לך הפתעות. יהיה לך הכל זורם, אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמורו, נתתי, גידלתי, רוממתי, הכל אני אתן לכם. אנוכי נותן לפניכם בברכה וכללה, את החיים ואת המוות, הטוב ואת הרע, אומר בורא עולם. ובחרת בחיים, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. מה זה חיים? שבת, עידן. זה שבת. שבת והיא נפש. קשה לי הזמן להתמודד, אני אזרוב. אני אעשה, קשה לי. הרבה דברים היו לי קשים בחיים, אבל אמרתי, חל, אז נגמר, השם ציווה, אני יהודי, אני אחיה יהודי וימות יהודי. השתבח שמו בורא עולם. שבת זה היהדות. איך אומר החפץ חיים? אם אתה רוצה לדעת אם החנות הזאת היא עובדת, יש לה שלט. ברגע שהורידו את השלט, אתה יודע, זה אין חנות, אין שם שום עסק. אדם ששומר שבת זה השלט שלו. אני יהודי, זה השלט. אני יהודי, הוא מחזיק שלט. אני יהודי. השתבח הבורא בכל עולמות. שבת זה כל העולם הבא. לכן אמרנו, מאן דנתיר שבת, נתיר אורייתא כולה. זה הלשון של רשב"י. עכשיו רבי שמעון בר יוחאי, זה הלשון של רשב"י. מאן דנתיר שבת, נתיר אורייתא כולה. מי ששומר את השבת, שומר את כל התורה כולה. מאן דמחלל שבת, חס ושלום, מחלל אורייתא כולה, השם ישמור ויציל. לכן הקראנו מקודם, ראינו את זה, אמר לה הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, יודע אני בכם שאתם רוצים לקיים את כל התורה. אבל קשה, מה לעשות? לקיים את כל התורה זה קשה. בבא סאלי קיים את כל התורה, בן איש חי קיים את כל התורה. צדיקים גדולים קיימו את כל התורה כולה. קלה כבחמורה היו דבוקים בשכינה הקדושה אין סוף. אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, שמרו שבת ומעלה אני עליכם כאילו קיימתם את כל התורה כולה. לכן השבת תמיד אני אומר, שבת זה לא עוד מצווה, שבת זה לב. בלי לב אדם לא יכול לחיות. אז בלי שבת אדם לא יכול לחיות. לכן כתוב בתורה מחללי המות יומת. מות בעולם הזה ומת לעולם הבא חס ושלום. לכן השבת זה כל התורה כולה. ואם אדם לא שומר את השבת, אז חס ושלום הוא בלי לב. בלי יד, בלי רגל, לא עלינו, לא עליכם, אדם יכול לחיות. בלי לב, אדם לא יכול לחיות. השבת זה לא עוד מצווה. השבת זה החיות שלנו, זה החיים שלנו. ופה אנחנו צריכים להפנים את זה מאוד מאוד חזק. וידעת היום והשבות האלה בבך. כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. אין עוד מלבדו ואפס זולתו. יתגדל ויתקדש שם רבה. לכן זה השבת הקדושה, שאדם מעניק את השבת, האישה, הילדים, כולם, בישולים, האישה עושה הפרשת חלה, יש חלות של הרבנית, נרות שבת, שקט, השתבח שמו בורא עולם, השכינה יורדת, נכנסת לבית, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. איזה אווירה, שירי שבת, אבא אומר קצת דברי תורה, פותח ספר קצת, קורא להם פרשת שבוע, איזה סיפור, ניגונים קצת, שמירת שבת, אין מזה, אין בעולם, אין יותר מזה בעולם. זה הרחמנו ינחילנו עולם שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים.
זה השבת, זה העולם הבא. אתה רוצה לדעת איך העולם הבא שלך? איך השבת שלך? אם חס ושלום אתה זרוק באיזה קנטה עם סיגריות ועניינים, השם ישמור ויציל איך השבת נראית. השם ישמור. לכן אדם יענג את השבת, אדם ישמור את השבת. זה יום הכי גדול, זה יותר גדול מיום כיפור. יותר מיום כיפור. אין יום יותר גדול משבת. אנשים שומרים כיפור. למה? כי פעם בשנה וכו'. אבל לא ידעו, לא יבינו ששמירת שבת עולה על יום הכיפורים. השתבח שמו בעולם. והשבת היא מכילה גדולה לעם ישראל. כי כל המשמר את השבת כהלכתה, מוכלים לו כל עוונותיו. כל מה שאדם נכשל, כל השבוע אם נכשל בכל מיני עבירות, הכוח של השבת, כוח אדיר למחילת עוונות וכפרת עוונות. זה עניין גדול מאוד. רק שאמרנו, אתם זוכרים כמה וכמה פעמים שאדם ילמד הלכות שבת. שידע מה מותר, מה אסור, זה לא נגמר עכשיו בכיפה ואני ציצית ופלטה. לאט לאט כמובן, זה מתחיל בזה, ולאט לאט אני לומד כל יום כמה דקות, עוד הלכות שבת, מה מותר, אסור לשים ספיצטיק, אסור להסתרק, למה ספיצטיק ומריח אסור, עם המסרק אני תולש את השערות, אסור, תעשה עם היד ככה, קח קצת מים, תעשה ככה, קח עוד מים, תעשה קצת ככה, ישתבח הבורא, והקדוש ברוך הוא איתך, צא לחיים טובים ולשלום. רוצה צחצח שיניים? מותר צחצח שיניים בשבת. רק צריך להיזהר לא לעשות חזק, שלא יצא דם. סיימת עם המברשת? אל תשטוף אותה, תשים אותה בתוך כוס מים. או, למה? כי אני נמצא שאני מכין ליום ראשון, ואסור להכין משבת ליום חול. אם אני מצחצח את השיניים, אז אפשר לשטוף אותה בברז, ואז עוד הפעם לצחצח. כדי שהנה, זה לא ליום ראשון. עכשיו אני משתמש בה. דרך אגב, תמיד כשאדם מצחצח שיניים, תמיד הוא נשאר לו קצת בין השיניים מהמשחה. אז טוב, הוא ישטוף את המברשת, ואחר כך שהיא נקייה שטופה, גם יעשה איתה בפה, ואז יוצא ששטפתי בשביל עכשיו, לא בשביל יום ראשון. כי אסור להכין משבת ליום חול. מי שיוצא לו דם קבוע, קבוע, מצחצח יורק, מכילה מגבותכם, תמיד יוצא לו דם. אז אסור צחצח בשבת, ישתמש במי פה. כי זה חבורה, זה אסור לעשות את זה, להוציא דם בשבת, זה אסור לעשות את זה. אם אדם לפעמים, פעם ב, לא תמיד, אז אין פה חזקה שיוצא לו דם, לכן יהיה מותר, יעשה בעדינות, יהיה לו מותר. אבל אם יודע קבוע, אני עושה בעדינות ויוצא דם, מה לעשות הרב? שתי מי פה. תערבה במי פה, תגרגר ומכילה מגמותכם לחיים טובים. אבל צריך לשמור על השבת, תראו איזה דקדוקים בהלכה, איפה הפוסקים יורדים, גדולי ישראל, איך היו נזרים כדי לא לחלל את השבת. לכאורה אדם יגיד, אל תהיה פנאטי, אל תהיה, אין פה פנאטי. כמו שכתוב, לא תבערו אש בכל מושבותיכם, יש מלאכת מבער שזה אסור, כך יש מלאכת בורר, יש קוצר, יש זורע, יש מלאכות, הלכות שבת, איך מוסים, מה עושים, מה מותר, מה אסור, לכן אדם משתדל ללמוד את הלכות שבת, זה במאמר מוסגר, לכן אמרנו, יש דברים מסוימים שאדם עושה, ועליהם נאמר, מוכלין לו כל עוונותיו, מוכלין לו כל עוונותיו, אחד מהם, שהוא כפרה גדולה מאוד לעם ישראל, זה עניין השבת. לכן בעל ישפיע על אשתו, אישה על בעלה, על הילדים, לאט לאט, בצורה יפה, לא לעשות מחלוקות. בצורה יפה, החיים שלי, השבת, השבת זה הכל, זה כל הברכה שלנו, זה הפרנסה שלנו, זה הבריאות שלנו, זה העולם הבא שלנו, העולם הבא שלנו, אחים יקרים. זה אם אדם יחיה, אם אדם ימות, הכל נגזר, אומר הזוהר הקדוש, הכל בזכות שבת קודש. בזכות השבת קודש נותנים לאדם חיים, שאם חז ושלום נגזר עליו חז ושלום קיצור ימים ושנים חז ושלום, אם הוא זוכה לשמור שבת, אז אל שדי יאריך ימיכם בטוב ושנותיכם בנעימים. מכוח מה? מכוח שמירת שבת. אז השבת זה לא עוד מצווה כמו שאמרנו, שבת זה כל העולם הבא, זה כל החיים שלנו. לכן זה הדבר הראשון שצריך בנעימות, בנחת, להכניס את זה לתוך הבית, שכינה הקדושה, ואין יותר מזה בעולם. מי שיתאם את השבת לא יעזוב אותה. אם אדם יתאם אותה באמת כמו שצריך, לא יעזוב את השבת. הוא יחכה כל השבוע לשבת. יושבת עם הרבנית, עם הילדים, כולם בשולחן שבת, בלי תרדות, בלי בלבולים, בלי טלפונים, בלי כל מיני מניות. הכל בנחת. מה שנקרא על מי מנוחות, ינעלני. בעזרת השם יתברך. אז שבת היא מסוגלת מאוד למחילה וכפרת עוונות, והיא מחפרת. לכן מי ששומר שבת, שבת, היא שומרת עליו. כי יש מרה שבת, אין שמרני, אותי לעול מעט. אותי, אותי. איך אני יכול להפר את הברית, חיים של אבא, איך? כמה טוב אתה עושה לי, אבא. איך אני יכול להתבייס על חבר שעשה איזה גמגום ועשה לי גב?
מה אני כלפי אבא, כשאני לא אסובב גב לאבא, חס ושלום. כי יש שמירה שבת, אל ישמרני. לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. שבת היא מלזעוק, ורפואה קרובה לבוא. הכל שם, הכל בשבת. שמעתם על מצוות גדולות, שאם אדם יעשה את זה, וואו, אם אדם יעשה את זה, וואו, אם אדם יעשה את זה, וואו. אין וואו יותר משמירת שבת, אין, תזכרו את זה לעולם. בעזרת השם יתברך. איזה עוד דברים מוחלים לאדם? כל העוסק בתורה וגמילות חסדים, שהאדם עוסק בתורה, לומד תורה. הנה עכשיו ברוך השם לומדים תורה, זה חשוב מאוד. קבעת איתים לתורה שאלה ראשונה בבית דין של מעלה. כך אומרת הגמרא במסכת, מסכת קידושין, מסכת סנהדרין. פותר מים ראשית מדון. מה זה פותר מים? התורה נמשלה למים. מי שפותר את עצמו ממים לא בא לשיעורי תורה. אז ראשית מדון, זה תחילת דינו, אומרת הגמרא. וזה דין קשה לו עלינו לא עליכם. כי אתם זוכרים מה למדנו? למדנו דבר, תנסו קצת להעמיק במה שאני אומר. בעזרת השם יתברך, למדנו, ויתר הקדוש ברוך הוא על עוון גילוי עריות, שפיכו דם עם עבודה זרה ולא על עוון ביטול תורה. תראו זה לשון בחז"ל. וכל חז"ל צריך להתבונן בדיבורים של חז"ל. ויתר הקדוש ברוך הוא על גילוי עריות, אשת איש, ויתר, מה זה ויתר? כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרני ותרו המעיים שלו. בורא עולם לא מוותר, אלא הקדוש ברוך הוא מאריך הפה. הוא מאריך אפיים וגבה את דילה. הוא מאריך וגבה. נותן לאדם זמן לחזור בתשובה. על מה? על עריות בר מינן. גילוי עריות, שפיכו דמים, רצח בר מינן ועבודה זרה. אם אדם נכשל בעבירות הללו, עדיין בורא עולם נותן לו זמן לחזור בתשובה. צריך תשובה, תשובה זה לא פשוט. אחד הדברים הקשים בעולם זה עוון רצח, רחמנא ליצלן. זה קשה מאוד, קשה מאוד, קשה מאוד. אדם צריך להתפלל לבורא עולם, שיציל אותנו מהדבר הנורא הזה, שאדם לא ישפוך דם, ושלא יקשה לא ברציחה, לא ירצח ולא נרצח. זה אמרנו כבר בסרן בסך המורים, וחזרת רברס בלי כוונה, וחיים טובים בסייעתא דשמיא, כן? אבל אדם צריך להתפלל להשם יתברך שלא יגלגלו את זה עליו. לא יגלגלו את זה עליו. אבל אמרנו על הכל הקדוש ברוך הוא נושא פנים. הקדוש ברוך הוא נושא פנים, כן? הכוונה מעריך הפה. הקדוש ברוך הוא מעריך הפיים. אבל על ביטול תורה, תקשיבו טוב, תראו חז"ל, על עוון ביטול תורה, אין הקדוש ברוך הוא מעריך הפה. הוא לא מעריך הפיים. הרבה הרבה צרות שבאים לאנשים זה בגלל שלא לומדים תורה. ואנשים לא יודעים את זה, זה זוהר, זה גמרא מפורשת. אדם מצווה ללמוד כל יום תורה. אחד המרבה, אחד הממית, העיקר שיכוון את הלב לאבא. מה שאני יכול לאבא, אבל אני אלמד. כל יום אני אלמד, כל יום אני אתחבר איתך, כל יום אני אהיה איתך בקשר. זה הקשר שלנו עם בורא עולם, התורה. התורה היא חיבור שלנו. כן? לכן כתוב, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אני מזיר את העולם לתור, אין לי שום נחת בעולם הזה. אין לי שום דבר, מה שיש לי זה התורה הקדושה. כן? אומר בורא עולם, אם לא בריתי יום ובלילה, אם לא בריתי שזה התורה, אני מחזיר את העולם לטוב עבור. אין לי נחת בעולמי. אני שמח שאתם לומדים תורה, אני שמח שאתם קיימים את המצוות, שמח שאתם מתחזקים, מתקרבים לאבא. יש לי שמחה גדולה מאוד, זה כל התכלית. ולמה שבאמת הקדוש ברוך הוא ויתר, גילוי עריות שפיכו דם עבודה זרה, כן הוא מאריך הפה ועל ביטול תורה לא? למה? כי אין לך דבר בעולם שיקרב אותך וידביק אותך לקדוש ברוך הוא כמו עסק התורה. ואין לך דבר בעולם שיציל אותך מהשטן, מהבעל דבר, כמו עסק התורה. לימוד תורה מציל את האדם מהיצר הרע. כל היצרים שיש לאדם, כל הקשיים שיש לאדם, יעסוק בתורה, ישמע שיחות מוסר, ישמע דברי תורה, בעזרת השם יתברך, שב ורפא לו. יהיה לו ישועה, יהיה לו הקלה, יהיה לו הצלחה, יוכל לעמוד בניסיונות. התורה נותנת לנו כלים לעמוד בניסיונות. בא לך ניסיון, אתה יכול להוריד את העיניים, יש לך כלים, יש לך תורה. אבל אם אדם לא לומד תורה, בא לו ניסיון, הוא מתרסק שם. אין לו מה יעזור לו. התורה היא אגון למגנה ועצו למצלה. בין דה השיג בה, בין דה להשיג בה, בין שהוא סוגר את הספר ומניח הולך יוצא, בין שהוא עוסק בה. במצוות כתוב נר מצווה ותורה אור. נר מצווה, המצווה נמשלה לנר. נר, כבר רוח קטנה בו, מעיפה בו, חיפתה את הנר. אבל תורה אור, מה זה אור? אור יום. שום דבר לא יעביר את אור היום, עד שתשקע השמש. אז נר מצווה ותורה אור. כל המצוות, הם נמשלו לנרות. ורוח שתעבור, היא תחבא את המצוות האלו. אז מה, לא לעשות מצוות? בטח לעשות מצוות. כי הקדוש ברוך הוא ידליק אותם על ידי ההתעוררות שלך, אתה תדליק את כל הנרות האלו.
אבל תדע שהכוח זה לימוד תורה. הכוח זה לימוד תורה. לכן כתוב, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ, לא שמתי. כן? אני אקרא לכם קצת מאמרים שנבין מה זה לימוד התורה הקדושה. הזוהר הקדוש אומר, בזכות התורה נבראו שמיים וארץ. כמו שאמרנו, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ, לא שמתי. כתוב, והגית הבא יומם ולילה, אדם מחויב שיהיה לו זמן ביום, קצת משהו לפחות ביום, לכן שאדם מסיים את התפילין, לא יוריד אותם. להשתדל לא להוריד את התפילין, תלמד איתם קצת, משהו, מה שאתה רוצה, אתה רוצה כמה הלכות, אתה רוצה תיקון הכללי, אתה רוצה לקרוא איתם איזה משנה, מה שאתה רוצה, תשתדלו לא להוריד את התפילין, זה סוד גדול. הלבוש של הנשמה בעולמות העליונים, אומר הזוהר, זה מי שלומד עם התפילין. זה דבר מאוד מאוד חשוב שאדם צריך מאוד להיזהר, שאדם לא הוריד את התפילין, עוד כמה דקות, אפילו 5 דקות, ומעלה לך כתוב כאילו למדת כל היום. למען תהיה תורת אדוני בפיך, יש לך גם תפילין וגם התורה בפה. זה נקרא תורה לשמה. כשאדם גם מניח תפילין וגם לומד תורה, זה תורה לשמה, הוא עושה נחת רוח מאוד לקדוש ברוך הוא. וזה הלבוש שלו לעולם הבא. בפרט רבנו תם, מי שיכול ומניח ונזהר ברבנו תם, אשרה ואשר חלקו. אבל בסדר, לפחות קודם כל מי שמניח רש"י, שישתדל ללמוד איתם. מי שאין לו רבנו תם, הלוואי ואדם יקנה רבנו תם ויעשה איתם גם קריאת שמע. כי אליבא דאמת אני חייב, אני לא יכול לא להגיד את זה, אני חייב, אנחנו רק מדברים על תפילין, זה ישר צף. אליבא דאמת אדם צריך להניח גם רש"י, גם רבנו תם. מי שברוך השם כבר הרבה זמן, והוא שקוע, ברוך השם ונטוע, בבית השם יתברך, אז ישתדל ויזהר מאוד שיהיה לו תפילין רבנו תם. הוא לא חזר אתמול ושלשום בתשובה, הוא ברוך השם כבר תקופה. אז אשריך. יש לך רבנו תם? אין לי רבנו תם. למה אין לך רבנו תם? צדיק פלאפון יש לך? כמה עולה הפלאפון? 4.5, 3.5, 3,000? כמה עולה הטלפון? טלפון כן, רבנו תם אין לי. אומר הרב עובדיה פעם, אמר הרבנו תם יבוא בבית דין של מעלה, ישאל אותך, אתה תתבייש. מה תגיד לו, לא היה לי כסף לקנות רבנו תם? למה אין לך רבנו תם? צריך רבנו תם, אדם חייב שיהיה לו גם תפילין רבנו תם. סיימתי רש"י, רבנו תם. מי שמניח פצפונים זה הכי טוב. כן? מי שמניח פצפונים זה הכי טוב, 2 בראש, 2 ביד, כל התפילה, כל התאים תפילים. גם רש"י, גם רבנו תם. מה תגידו? רגע, אבל הרב עובדיה אמר להניח רק רש"י, ואחר כך להוריד ולשים רבנו תם. כל הטענות של מרן, רבנו עובדיה עליו השלום, אנוכי עבדכם עפר, עפר לרגליו, מנשק את העפר שדרך עליו. אבל אני אומר, אני עברתי טענה וטענה של רבנו עובדיה, הטענות האלו כבר לא קיימות. הרב עובדיה, מה טען עליו השלום? מה טען? טען שהבתים הם קטנים. והבתים קטנים, אז הקלפים קטנים והאותיות קטנות. וכשאתה דוחף את זה בפנים, אתה עלול לשבור את האותיות. אני מניח שנים, ברוך השם, יתגדל ויתקדש שמרבה עוד מעט 17 שנים. תרש"י רבנו תם בסייעתא דשמיא ביחד, פצפונים, אני לוקח אותם לבדיקה, הכל פיקס. מה שהיה זה פעם היה, בזמן מצרים, שמרן רבנו עובדיה עליו השלום היה במצרים, לפני 40, 60 שנה, 50 שנה, אז לא היו ככה מכונות כמו שצריך, והייצור לא היה כמו שצריך היום. היום אתה מסתכל על תפילין פצפונים, זה 4x4, יפה תואר, יפה מראה, יפה תואר. מה זה התפילין האלו? והסופרים היום מיומנים, כולם בלי עין הרע בן פורת יוסף, מיומנים, איך הם מקיימים, איך הם עושים את הכל. הכל מושלם, הכניסה של הקלפים, הבתים, הכל כמו שצריך, הרצועות, המעברת, התיתורה, הכל כמו שצריך, הפיקס התפילין. אז מי שיכול להניח רש"י ורבנו תם ביחד, אדרבה, כי לשיטת הזוהר הקדוש, דתרוויו יצטרכיו. שניהם אמת, וצריך את שניהם ביחד בתפילה. אתה צריך להתפלל תפילת 18, יש לי 2 על הראש, 2 על היד. בעזרת השם יתברך, אדוני, שפתי תפתח, פי יגיד תהילתך. לא רק עם רש"י, אלא יש לי גם רש"י וגם רבנו תם, ואני משתחווה איתם ומתפלל איתם, וכל התפילה איתם ביחד. מי שיכול לעשות את זה, תבוא עליו הברכה. אז לא לטעון את הטענות, מה שמביא מרן וכולי, זה דבר גדול, דבר אדיר, אבל יש לנו דברי רבן איש חי, רבנו יוסף חיים, שמזהיר אותנו אזהרה חמורה בשם רבנו ארי, בשם רבי שמעון בר יוחאי, שכל אדם ייזהר שיהיו לו תפילים פצפונים, 2 ביד ו2 בראש. מה תגיד, מה אני, בבא? מי אני? אני אדם פשוט, מה אני אניח תפילים כאלו מה גדולי ישראל מניחים? לא, פוק חזה עם הדבר. צוות תראה שכל העולם נוהג ככה. צוות תראה שתבוא תראה את הבן שלי, קטנציק, אחרי הבר מצווה בלי עין הרע, כבר מניח רש"י רבנו תם 2 זוגות, ביד 2 זוגות בראש. ככה בירושלים כולם, כנס לבתי כנסיות, תראה כולם. זאת אומרת זה כבר אכשור דרה, כולם כבר ברוך השם, כבר לא שייך בזה יוהרה. כי כבר כולם, פוק חזה עם הדבר, צוות תראה שכל העם נוהגים ככה. אז לא שייך בזה, נכון, יש בתי כנסיות שלא נוהגים.
אבל לא לומדים מהבית כנסת ההיא והבית כנסת ההיא. רוב העולם תצא, תעבור בבתי כנסיות, תראה שני, תראה ילדים אפילו, ילדים, שניים בראש, שניים ביד. וברוך השם, כבר מניחים, אין בזה יוהרה, אין בעיה. בפרט שהזוהר אומר, דתרוויו יצטרכיו. בפרט שהבן אישך אומר, תיזהר לו לשנות. שימו לב מה אומר הבן אישך, תיזהר לו לשנות. למה חיסרון למעלה יהיה גדול, חס ושלום. לכן אדם ישתדל בדבר הזה. איש שנוהג כמו מרן ורוצה להמשיך, בסדר, חזק וברוך. אבל מי שרוצה לשמוע, לחפש ככה את האמת, אז בסדר, בוא תשב תלמד. הרבה אנשים צפצפים, באים אליי בדרשה. מה, אבל אתה חולק על מרן? אני לא חולק על מרן, אני יכול לחלוק על מרן. מי אני בכלל שיחלוק על מרן? אני מנשק את האפר שהוא דרך עליו. אבל אני ננס על גבי ענק. מה זה ננס על גבי ענק? אני על הכתפיים של הבן אישך יושב. על הכתפיים של הבן אישך, אז אני קטן, ננס על גבי ענק. ענק זה הבן אישך ואני על הכתפיים שלו. אני לא אומר מעצמי, אני אומר מדברי רבנו יוסף חיים. ותיזהר, בשם רבנו ארי, ותיזהר לו לשנות שיש סוד גדול בדבר. בעזרת השם ירצה השם, הכין את עצמך מתוקי, בעזרת השם יתברך, רשי רבנו תם, פצפונים על הראש, פצפונים ביד, טיל בליסטי. אחד החלומות שהגשמתי בחיים שלי, אני אומר לכם אחים יקרים, אחד החלומות שהגשמתי בחיים שלי זה רשי רבנו תם. להכניס רשי, להכניס רבנו תם, לברך ולקשור את שניהם ביחד, ואתה יוצא לכל הדעות. ככה הנה הברכה חלה על שניהם, הנה אני מתפלל עם שניהם, הנה התיקון נעשה עם שניהם, זה י' כבב כבשלמות, אין יותר גדול מזה, עולם ומלואו. בעזרת השם יתברך, אז מי שיביא את הטענות של מרן, בוא תביא את הטענות. מה תגיד, נשברות האותיות? לא נשברות. מה תגיד, הקלף נשבר? לא נשבר. מה תגיד, בתים קטנים, אי אפשר להכניס את זה? יש קלקולים? אין קלקולים. מה תגיד, הבתים לא עושים אותם כמו שצריך? עושים אותם כמו שצריך. ברוך השם, בלי עין הרע. והעמך כולם צדיקים, אכשור דרה, יש את הכלים, יש הכל, עושים אותם. זה לא תקופה של הבן איש חי לעשות את התפילין הפצפונים, וזה היה הכי הכי בעולם לייצר את זה. זה היה קשה מאוד בתקופות ההם. היום, מי שמסתכל על הפצפונים, אני אומר לכם, זה כמו להסתכל על יעלום. לא יודע, אנוכי עבדכם, הייתי בבלגיה, ראיתי הרבה יעלומים. אני אומר לכם, מסתכל על הפצפונים, אני רואה יעלומים, יעלומים. יעלומים, משתבח שמו בורא עולם. אין יותר מזה, זה החיות של האדם. התפילין, כל המניח תפילין. עכשיו בא החידוש, אמר רבי שמעון בר יוחאי, כל המניח תפילין, מתעטף בציצית, מניח תפילין, קורא קריאת שמע ומתפלל, מוחלין לו כל עוונותיו, מובטח לו שהוא בן העולם הבא, אנש של גיהינם שולטת בו, וקם בתחיית המתים. נזכה לקום בתחיית המתים. ואם היו עוונותיו מחצה על מחצה, והיה לו זכות של תפילין, התפילין מכריעות. השתבח שמו בו בעולם. מצוות תפילין, כמה הן גדולות, כמה הן גדולות התפילין. לא לאבד את זה, להחזיק את זה חזק ולא לוותר על זה. ולא יצר הרע להניח תפילין בארבע. אתה קם, ברוך השם, תילת ידיים, תילת ידיים, ברכות השחר, שמע ישראל, תפילין, כל אחד בעזרת השם לפי העניין, בית כנסת, בית, כל אחד, יש כאלה רק מתחילים, יש רעי לזה בעזרת השם, כל אחד באשר הוא שם. המטרה היא כמובן להגיע עם תפילין לבית כנסת, להתפלל בבית הכנסת, מההתחלה ועד הסוף, להיות יהודי בחירות, בלי לחץ, בלי לרוץ לעבודה. אנחנו עבדים היינו לפרו, במצרים היינו. היום, בעזרת השם יתברך, יש הרבה אנשים יכולים להקדים, יש כמה מניינים, אם לא בשעה הזאת, אז יותר מוקדם, יותר מאוחר. אפשר, לא בעיה. אני יודע על אנשים שהולכים לעבודה, מדפיסים כרטיס, בקשים אישום מבעל הבית, כן? מגיעים, מדפיסים, הנה הגענו, עושים כמה דברים שחררים לחץ בבוקר, 7-8 הולכים להתפלל בבית כנסת. אליפות עולם, אין בעיה, הם דחוקים בפרנסה, מובן, הכל בסדר. שתתך, קשנה. אבל אדם צריך מאוד להיזהר, לא נניח תפילין בצהריים, אני מתחנן לכולם, לא נניח, לא אחרי שאכלנו בסידורים ופנינו לכל העולם ועסקים ועניינים, כאילו בורא עולם בסוף. חס ושלום, חס ושלום, חס ושלום. הבן עובדיה עליו השלום היה בוכה. היה בוכה ואומר, למה הקדוש ברוך הוא אחרון? למה הקדוש ברוך הוא אחרון? למה בורא עולם שנתן פרנסה, נתן בריאות, נתן אישה, נתן בית, נתן הכל, יצר לך את כל ההוויה. אנשים אחרים זרוקים בקנטים בלי כלום. אתה השם הרים אותך, הביא אותך, עשה הכל, והוא בסוף, למה בסוף? לפני הכל, לפני טלפון, לפני הכל, אחים יקרים. נטילת ידיים, מתגדל והתקדש שמרבה. קודם כל פתחתי את העיניים, מודה, אני לפניך מלך חי וקיים, שחזרת בי נשמתי בחמלה. בחמלה, פסיק, שלא ישמע בחמלה רבה. מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שחזרת בי נשמתי בחמלה. חזרת בי נשמתי בחמלה ורחמים, אתה נותן לי עוד חיים. רבה אמונתך, יש פסיק שם. לכן זה לא בחמלה רבה, אלא חזרת נשמתי בחמלה. פסיק, רבה אמונתך. חשוב, עזרת השם יתברך,
קמתי, התפניתי, הכל, נטילת ידיים, כל אחד מה שרגיל, כמו שלמדנו הרבה הרבה בהלכה, ברוך השם, כבר עברנו את כל העניינים, את כל השיעור הזה, כמה וכמה פעמים. ומברך אשר יצר, אלוקיי, עושה ברכות השחר, ובעזרת השם, אשרי מי שזוכה, קודם כל השם יתברך, תפילין, ולא לדחות את זה לצהריים. כי מי שאוכל ואחר כך מתפלל, קשה, קשה, קשה מאוד הדבר הזה. קשה מאוד, הרבה אנשים לא יודעים למה בעיות, למה עיכובים, למה זה צרות, למה אוכלים לפני תפילין, מדברים לפני תפילין, עושים את הכל לפני תפילין. הכל, בורא עולם בסוף, אני עוד מעט, בורא עולם עוד מעט, אני עוד מעט אתפנה אליך, בורא עולם. עוד מעט אני אתפנה אליך. אחרי שעשה את כל הסידורים, עשה את כל העניינים, אז עכשיו בורא עולם, לא חס ושלום, חס ושלום. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. קודם כל נמליך את בורא עולם, נמליך את בורא עולם, אחר כך בשר ודם, ראשית כל בורא עולם. איי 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 איי, ואז כאבים שם, ואבנים בכליות, בר מינן, ואתה מבין, אבן יהיה ככה וככה, הבנת אח שלנו גיבור, למה חס ושלום לא עלינו לא עליכם? קודם כל אבא, אבא, אבא תתה, אבא, יא מלך, אני אוהב אותך אבא, אוהב אותך השם יתברך, צריך להידבק, להידבק בחי העולמים, ואז לזכות לעונג הזה, לראות את הישועות, לראות את עשיית הדשמיא. כל כך רוצה אנשים שידבקו בבורא עולם, ואז ירגישו איזה כיף זה, איזה חיים. איזה חיים, איזה חירות, איזה שמחת חיים, איזה עושר, איזה כיף. השתבח שמו בורא עולם, גדל והתקדש שם רבה. לכן כל אחד יחזיק חזק. זה ככה אמרתי במאמר מוסגר, מי שיש לו שאלות יוכל לכתוב לי. מי שיש לו שאלות על העניין של רבנו תם, מי שרוצה להקשות עליי, מי שרוצה להתווכח בהלכה, אני אביא לו מקורות, אביא לו ראיות. ראיתי הכל, ראיתי גם את דברי רבנו עובדיה, ראינו את דברי רבן איש חי, ראינו את הזוהר הקדוש, ראינו את הדברים, כמובן שולחן ערוך וכו', הכל. תכלס, בסוף, כל מי שמודה על האמת, יודע שצריך להניח רש"י ורבנו תם ביחד. נכון, זה עולה, זה עולה, זה עולה, זה נמכר בירושלים ב-12,000. הפצפונים האלו נמכרים בירושלים ב-12,000. מי שירצה נעשה לו הנחה, נוריד לו פחות 2,500 שקל לערך, בעזרת השם אליי, זה המחיר הזה, זה 9,600. 9,600 שניהם ביחד, גם רש"י גם רבנו תם, אליפות עולם, אחים יקרים. אור עולם, 4,800 כל זוג, אבל זה שווה עולם. פעם אחת אדם משקיע, ובעזרת השם יתברך, זה לכל החיים, כל החיים. פעם ב3.5 שנים אדם בודק, או פעם בשנה, כן, מי שנוהג ככה בצורה כזאת. אלו ואלו דברי אלוקים חיים. העיקר, בעזרת השם יתברך, תזכרו את הלשון של הבן איש חי. רבנו יוסף חיים, צדיק יסוד עולם, זכותו יגן עלינו אמן. כן, איך אתה מניח את שתיהם יפה? מכניס רש"י, בעזרת השם יתברך, מכניס רש"י, עושה לו איזה עידוק, עוד לא מברך, עידוק קטן, מכניס רבנו תם, כן, בסייעתא דשמיא, מותח קצת, ואז מברך. מברך את הברכה, להניח תפילין, או שרש"י, או שרבנו תם, ורץ עם זה. בדיוק, רש"י על רבנו תם. כן, בעזרת השם יתברך, ובראש רש"י רבנו תם. שמעתי שרבנו תם רק מי שנשוי היה צריך לעשות. נכון, יפה. לעניין של נשוי, השם ישמור עליכם. עניין של נשוי זה עניין של מחשבה. מה זה עניין של נשוי? למה בדרך כלל נשואים מניחים שתיים? כי בדרך כלל המחשבה שלו נקייה וטהורה. כשאדם לא נשוי, אז יש לו בלבולים, יש לו ערעורים, וברבנו תם זה עוד יותר חמור. לא שברש"י מותר לערער. מה, ברש"י מותר לערער? חס ושלום, זה איסור חמור מן התורה. בלי רש"י, בלי רבנו תם אסור לערער. אדם מערער, בר מינן זה איסור חמור. קשין ערעורי עבירה יותר מעבירה, אמרו חז"ל. אז אסור לערער בכלל, כל שכן עם רש"י וכל שכן עם רבנו תם וכו'. אבל אדם שהוא נשוי, יש לו יישוב הדעת וכו'. עכשיו, אם אדם יודע לשמור את עצמו עם רש"י, והכל בסדר, ברוך השם, אין לי מחשבות של יונות לבנות, כן? בסייעתא דשמיא. אין לי, ברוך השם, אני יכול לשמור את עצמי, הרב, חצי שעה, 40 דקות, אני יכול לשמור, בלי מחשבות, אז אשריך, אתה כבר יכול להניח רבנו תם, בעזרת השם יתברך. אם אדם מרגיש, דרך אגב, שיש לו הרבה מחשבות וכולי, יעשה קריאת שמע עם התפילין ויוריד. אסור להיות עם התפילין ומחשבות תורדות של כל מיני בלבולים. הנה הלשון של הבן איש חי. דיברנו על העניין הזה של התפילין, הלשון של הבן איש חי, בעזרת השם יתברך.
בא רבנו אריזל והגיד בקבלה מפי אליהו הנביא זכור לטוב. אני קורא לכם בעזרת השם יתברך פרשת וירא שנה ראשונה, בעזרת השם יתברך, עוד חף א'. בא רבנו אריזל והגיד בקבלה מפי אליהו הנביא זכור לטוב ששני הסברות אמת, וצריך ששני הסברות אמת, כן? שני הסברות אמת, וצריך למעבד תרוויו. שומע רבי, צריך למעבד תרוויו, צריך לעשות את שתיהם, אומר רבי נשחי. וממות משה רבנו עליו השלום, ממות משה רבנו עליו השלום, ועד הגאונים היו מניחים שני זוגות. וכן איתה בגמרה, וכן איתה בגמרה, מקום יש בראש להניח בו שני זוגות. עוד הפעם, אכבר רבנו ארי זל והגיד מפי הקבלה, מפי אליהו הנביא. רבנו ארי הלומד עם אליהו הנביא זכור לטוב, אז הוא מגלה לו את כל הסודות. אה, מחילה הרב, יש לי שאלה. כן? זה נכון שהארי הקדוש הוא בן של יורק? של גר? דוד המלך, לא? לא, ברור. נרון קיסר, רבי מאיר מנרון קיסר וכו', שמעיה ואבטליון, אבל לא, לא רבנו ארי. אה, שמעיה ואבטליון. מה זה היה לו? שמעתי? יפה. אכבר רבנו ארי זל והגיד בקבלה מפי אליהו הנביא זכור לטוב. דרך אגב, טוב שאנחנו מזכירים את אליהו הנביא, עכשיו מוצא שבת בפנמה. פה בפנמה עכשיו אנחנו מוצא שבת, בעזרת השם סעודה מלווה מלכה, אנחנו זוכים להזכיר את אליהו הנביא זכור לטוב. אליהו הנביא, לכבוד חמדן למבי. חזק וברוך. אז רבנו ארי למד מפי אליהו הנביא זכור לטוב ששני הסברות אמת, וצריך למעבד תרוויו, צריך לעשות את שניהם, שניהם אמת, גם רש"י גם רבנו תם. ומימות משה רבנו עליו השלום ועד הגאונים היו מניחים שני זוגות. וכן איתה בגמרא במסכת עירובין צד יהי עמוד ב', מקום יש בראש להניח בו שני זוגות. בזוהר חדש איתה על קצת בני אדם למניחים שני זוגות מספק, דלא ידעין ברזד איזה תרוויו הצטרחיו. באמת את שניהם צריך. צריך גם רש"י, צריך גם רבנו תם, דתרוויו הצטרחיו. ולהניח את שניהם ביחד, לא שניים גדולות, אלא את שניהם ביחד, בעזרת השם יתברך. על כן אומר רבן איש חי, ירא שמיים. על כן ירא שמיים יעשה שני זוגות תפילין. אחד כסברת רש"י ואחד כסברת רבנו תם. ויחוז שתיהם בידו, ויכניסם בזרועו ויקשרם זה למעלה מזה. וצריך שיניח שניהם יחד, ולא כאותם שמניחים של רש"י לחוד ושל רבנו תם לחוד, אלא את שניהם יניח ביחד, בעזרת השם יתברך. ואומר הרב, ולכל הדברים האלה יש טעם על פי הסוד, ואין לשנות בזה. תראה מה אומר רבן איש חי, ואין לשנות, כי יש בזה עניינים גבולים וכולי וכולי. בסייעתא דשמיא. זה עניין של התפילין. ככה במאמר מוסגר. בעזרת השם יתברך. אז אנחנו ממשיכים רק בעניין הזה של המחילה. אמרנו שיש דברים מסוימים שאדם עושה אותם, ומוכלים לו כל עוונותיו. אז מה? אמרנו לימוד תורה, מוכלים לו כל עוונותיו. שמירת שבת, מוכלים לו כל עוונותיו. מתעטף בציצית, מוכלים לו עוונותיו. כן? הוא ייתם אותו, וסחרתם את כל מצוות אדוני, שכולה מצוות ציצית, כנגד כל התורה כולה. בעזרת השם יתברך, מאוד חשוב שיהיה לאדם ציצית מתחת לבגדים, שכפץ, זה שומר, בעזרת השם יתברך. זה שמירה, זה הגנה, זה הצלה. יש בזה עניין גדול בעניין של הציצית. מאוד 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 חשוב. הצדיק? כמה עולה ציצית בארץ? ציצית כמה עולה בארץ, זה תלוי. 350, 400, אתה מדבר על תלית גדול של תפילין? תלית קטן. תלית קטן, 60, 70, 80, תלוי מה זה. איזה צמר החלים, כן? ויש גם רופיה רחלים, כן? בעזרת השם יתברך. יש גם רופיה רחלים. הרב מנחם, בעזרת השם, בסדר, בכל הארץ, בואו לבקר אותך. בעזרת השם, ברוך הבא. בואו לישיבה הקדושה, נברך אתכם. בעזרת השם, ברכה גדולה עם האברכים. יש ברכה. נעשה למשלחת, נבוא אליך. השם ישמור עליכם, אמן. השם ישפיע עליכם שפע עד בלי די, אמן. יפה, בעזרת השם יתברך. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, צא וברור להם לעם ישראל מצווה שהיא נוהגת גם ביום חול וגם בשבת.
תפילין לא נוהג ביום חול ובשבת. ציצית נוהגת. אתה רואה, בציצית יש בה משהו שאין בתפילין. בתפילין אתה לא מניח בשבת, אבל ציצית כן מתעטפים איתה בשבת. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שיהיה להם מצווה שגם ביום חול וגם זה, גם בחגים וגם בימים של חול. זה מצווה ציצית. וויתם אותו וסחרתם את כל מצוות אדוני. שכולה מצווה זו כנגד כל המצוות, כולן, כדכתיב את כל מצוות אדוני. ועוד הציצית בגימטריה תר, קח את המילה ציצית, זה תו, תר, תפרש בגימטריה. מה זה תפרש? אמרנו 600. תו זה 400, תרי זה 200, אז זה 600. והקשרים, ושמונה חוטים, הרי תרי"ג. זה עולה בדיוק תרי"ג, ציצית עולה בדיוק תרי"ג בסייעתא דשמיא, שכולה מצווה ציצית כנגד כל המצוות שבתורה. כל שאין לו ציצית בבגדו, עובר בחמישה עשה. הוא מבטל חמש מצוות עשה. תראה מה זה, השתבח הבורא. כמה זה חשוב. כן, כל המקיים מצוות ציצית, מעלה עליו הכתוב כאילו קיים, כאילו מקבל פני שכינה. ומקיים את כל התורה כולה. וכל הזריז במצווה הזו של ציצית, זוכה ומקבל פני שכינה. ורבנו ארי אומר, שימו לב מה אומר רבנו ארי, מראה לכם את זה בלייב, בסייעתא דשמיא, הנה הציצית, אתם רואים את הציצית? אומר רבנו ארי, שאנחנו אומרים, ויאמר אדוני משה לאמור דבר את בני ישראל ואמרת להם ועשו להם ציצית, ואדם מעביר ככה את החוטים על העיניים ומנשק, עשו להם ציצית, נתנו על ציצית הכנף, פתיל תכלת, עוד הפעם ציצית, כל פעם שאתה אומר ציצית, מעביר את הציצית על העיניים, ואז אתה אומר, הוא ייתם אותו, אתה מסתכל עליהם ככה, מסתכל עליהם על החוטים ומכוון תכלת, אפילו שאין תכלת בחוטים, מכוון תכלת, תכלת, תכלת בחוט, תכלת ים, תכלת קרקיע, שמיים, תכלת כיסא הכבוד, תכלת יום הדין, זה נותן לאדם יראת שמיים. לכן, שאומר, הוא ייתם אותו, גם יעביר על העיניים. מעביר על העיניים ומנשק, מעביר על העיניים ומנשק. חשוב מאוד, והזוהר אומר, מי שמעביר החוטים על העיניים שלו ככה בכוונה, אומר הזוהר הקדוש, שיהיה עליי ואני לובש אותם, קיים את המצווה, יש לנו אור מקיף, אור גדול מאוד, שהוא מקיף את הנשמה, את האדם, שלא ינזק. אומר, כל מי שמעביר ככה את החוטים על העיניים ומנשק, אומר, לא יהיה עיוור, לא בעולם הזה ולא לעולם הבא. לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. ומי שלמד קצת ספר, חכם מנחם מנשה, כן, הרב חכם מנחם מנשה באהבת חיים, יש ספר שנקרא אהבת חיים, ספר ממש חשוב, פרשת שבוע קל, מאוד קל, מי שמתחיל וזה ככה לקרוא עם המשפחה, דברים אדירים. ואז הוא מספר שמה שאחד מהתלמידים החשובים הלך במדבר, הלך במדבר, ככה הוא חולם, הוא חולם אבל הוא אומר, הייתי יכול לגעת בחלום, חלום אמת. הוא אומר, הולך במדבר ואז הוא ראה איזה בודקה, ואז הוא מציץ, הוא רואה שמה את הרב שלו. רואה את הרב שלו, דנים את הרב שלו. דנו אותו על איזה עניין, משהו חס ושלום, לא עלינו, לא עליכם, ונגזר עליו, לא עלינו, לא עליכם, בר מינן, שלהוציא לו את העיניים, לא עלינו, לא עליכם. בר מינן, האיסורים, היה איזה משהו שהרב לא נזהר באיזה דבר מסוים, חס ושלום, וזה, ואז הוא בא, התלמיד שלו נכנס לבית דין, ואמר, אבל הרב שלי העביר את הציציות על העיניים, ויש הבטחה מרבנו ארי, מיד ביטלו את הפסק הזה והציל את רבו. היה צריך את הסנגוריה הזאת של התלמיד. היה צריך את הסנגוריה. יש הבטחה של רבנו ארי, שכל מי שמעביר את החוטים על העיניים, בעזרת השם לא יהיה עיוור. אפשר להעביר את זה גם לילדים על העיניים, גם בזמן שהם קיימים, לא שהיא תלויה עכשיו על הכיסא. כשאתה מקיים את המצווה, אז יש את האור המקיף, ואז על הציציות, על החוטים האלו, יש הארת השם. וכשאדם מקיים את המצווה, אז זה נקרא שהמכונה עובדת, זה דלוק. כן? זה אונוף. זה דלוק. בזמן שזה דלוק, זה מהיר. תתחבא, תוריד את זה מעליך. אז ההערה הזאת זה לא כמו שהאדם מקיים את המצווה, בעזרת השם יתברך. ואז שהילדים לידו ייקח גם את החוטים ויעביר לזה, יגיד לבן שלו בוא לפה, בוא צדיק, בוא לפה צדיק, אני ואהרון בוא לפה צדיק, תפוס אותי ואהרון, תביא אותו אליך, ותיקח את החוטים ככה, תגיד לו בוא אבא, בוא חיים של אבא, ככה תעביר לו את החוטים על העיניים, טוב מאוד, בעזרת השם. ואישה תיקח לבעלה גם, תמשוך לו בציציות, תגיד לו רגע חיים שלי, חיים של בבי, וככה גם תעביר את הציציות על העיניים שלה, בעזרת השם יתברך. שכל מי שמעביר חוטי הציצית על עיניו בזמן שמקיים המצווה, לא יהיה עיוור לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. וכשאני אומר את זה, זה כבד מאוד, אחים יקרים, כי בעולם הבא, אם אדם היה בטיק טוק, באינסטגרם, בכל מיני, ראה דברים לא צנועים, ונכנס לכל מיני סרטים מצוירים וכו', והוא רחום מחפר אבון השם ישמור, הוא צריך לשים את הציציות כל הלקשור אותם על העיניים שלו.
כן, יש דבר חבורי כל היום לקשור אותם על העיניים שלו, והוא רחום מחפר אבון. למה ראה מה שראה, והוא צריך את זה ביותר. ולא רק את הציצית להעביר על העיניים, אלא גם את התפילין, הורדתי את התפילין, מרים ככה, שם את זה ככה על העיניים, מנשק, על העיניים מנשק, גם הרבנית תנשק, גם הילדים ייתן להם, ילמד אותם, יעבירו את התפילין על העיניים וינשק. יש בזה עניין גדול מאוד על פי הקבלה, מאוד מאוד, בעזרת השם יתברך. זה דבר גדול, וכל אחד ישתדל בדבר הזה. לכן אמרנו, ציצית מוספת קדושה לישראל. הציצית מוסיפה קדושה לאדם, השתבח הבורא בכל עולמות, הוא כתיב בה, אני אדוני אלוהיכם, שתי פעמים. אני אדוני אלוהיכם, אמת. אדוני אלוהיכם, אמת. פעמיים נאמר, אני השם אלוקיכם, אני השם עתיד לי פרע, ואני הוא השם עתיד לשלם שכר. אני השם אלוקיכם לי פרה, אני השם אלוקיכם לשלם שכר. והציציות הם עדים, הם יעידו על האדם, השתבח שמו בורא עולם. והיה מעשה, היה מעשה עם רבי חייא. היה מעשה עם רבי חייא, הגמרא במנחות ממדה, למי שירצה יראה את זה בפנים. הגמרא אומרת שהייתה זונה הכי יפה בעולם. מחילה מגבותכם, זה הלשון של הגמרא, כן? הרבה אנשים לא יודעים שהמילה הזאת היא כתובה בגמרא, בתורה וכו', כן? איך הרב אומר ככה? מה הרב? מישהו כתב לי פעם, איך אתה אומר ככה את המילה הזאת? אמרתי לו, צדיק, לא אני אומר את זה. רבי שמעון בר יוחאי, פתח גמרא מסכת שבת בדף ל"ג בעומר, ל"ג בעומר, ל"ג, תפתח, תראה גם זונות שקולות אחת לשנייה את השיער, מפרקסות אחת לשנייה, משפחות אחת לשנייה. הוא מדבר שם על העניין, כמה אדם צריך להיזהר לא ללכלך על חבר. אפילו זונות שהן מייפות אחת לשנייה, הן מייפות אחת לשנייה. הגברים, חברים טובים, מדבר כמו איזה רחמנא ליצלן. אז אמר רבי שמעון ברוך, אפילו זונות קולות אחת לשנייה את עצמות, את השיער, איך הן מפרגנות אחת לשנייה. אז חברים טובים, הם נחלך עליו פחות מפרוצה, פחות מהשם ישמור ויציל. לכן אדם ילמד עצמו לא לדבר לשון הרע. איפה לא צריך לדבר, תסתום, תשתוק, השתיקה יפה. אמרנו היום בשולחן, משתוקה בטרה. מילה בדולר, משתוקה בשתי דולר. מה שווה? שתי דולר, תשתוק. אתה רוצה לדבר דברי תורה? זה 100 דולר. זה 100 דולר נשמה. שתיקה, אמרנו מילה, שטויות של הבלי העולם, מילה, שטויות, בלי לשון הרע, בלי רכילות, בלי זה. איזה ים, וואלה, איזה ים, תראה איזה ענן, תראה איזה ענן. תראה איזה ענן, צדיק, נראה כמו פייפ, נשמה. בסדר, לא הוסיף את המילה שתברך, הבורא שברא אותו. היה מוסיף עוד שתי מילים, היה מקבל נצח, היה זוכה. אמר רק תראה איזה ענן, בלי לקשר את זה לבריאה ולבורא עולם וכו'. רק איזה ענן, קבל דולר. לא דיבר לשון הרע, זה לא רכילות, אין בזה שום רע. איזה ענן, יקבל דולר. שתק, לא אמר כלום, שתי דולר. אם אמר, השתבח הבורא בכל עולמות, איזה ענן, מה רבו מעשיך אדוני, כולם בחוכמה עשית, אשריך, זה 100 דולר נשמה. 100 דולר, אומר הקדוש ברוך הוא. נצח, התורה היא נצח. רק תוסיף, תכניס את הקדוש ברוך הוא. כך כותב רבי נחמן מברסלב, יושבים, מדברים, הוא אומר לדבר שפה כל הבלי העולם. איפה אבא? תכניס את אבא, איפה אבא בתמונה פה? איפה? כולם פה נשמות, כולם רוחות. איפה הקדוש ברוך הוא? מי יזכיר את המלך? ככה המלך, מי יזכיר אותי? ובכל מקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. השתבח שמו בו בעולם. כל מקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך, אומר בו בעולם. אני אבוא, אני אברך אותך. ברכת אדוני, היא תעשיר. השתבח שמו בו בעולם. לכן העניין הזה הוא מאוד מאוד חשוב, אחים יקרים. אדם יזהר לא ללכלך, לא לדבר לשון הרע וכו'. בקיצור, רבי חייא, שם הגמרא מסכת מנחות בדף מ"ד עמוד א', הגמרא אומרת שהייתה זונה בקרקעי הים, הייתה נמצאת בסוף העולם. אנחנו נמצאים בפנמה, נכון? עמדנו, הסתכלנו, ראינו שם בצד השני, ראינו איזה ריפים. יהודי, יש שם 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 בצד השני? איך אם אנחנו עכשיו יוצאים בהפלגה שעתיים, לאיזה הם מגיעים? לקונטדורה. לקונטדורה? קונטדורה. אשריך, רבי מאיר היקר. קונטדורה, אנחנו מגיעים קונטדורה, היא שם הייתה יוצא על האונייה מפליג, מגיע לסוף העולם, הייתה זונה שהיו צריכים להביא לה 400 זהובים, הייתה הכי יפה בעולם, אנשים היו חוסכים הרבה הרבה כסף כדי להגיע אליה. ועד שהיו מגיעים אליה וכו' וכו', עולים על 7 מיטות זהב, ועולים שם הכל מצופה זהב וכסף, והיא הייתה אישה הכי יפה בעולם, אישה הכי יפה בעולם. רבי חייא, רבי חייא, אותו מעשה עם אותו אברך, רבי חייא זה ראש הישיבה. כן, אותו אברך התפתה, חסך, הגיע לשם. בלבלו אותו קצת, הגיע לשם. כשהוא הגיע לשם, אז הוא ראה אותה, היא הייתה כל כך יפה.
ואמר לו בבקשה, הציע לו את כל המיטות וכולי, הפקיד את כל הזהובים שם בקבלה, סייעתא דשמיא, כל מה שחסך מסכן, הפקיד את הכל שם, השם ישמור ויציל. זה אדם שהולך חס ושלום לפרוצות, זה אמרנו כבר במאמר מוסגר, שלא יפול למשת איש, תזכרו טוב טוב, נשים נשואות, ובלי שום קשר לאשת איש, זה סיטרא אחרא, מקום טמא, החיים של האדם נסגרים, המזל שלו נסגר, אחרי שחצי עולם בא על האישה בר מינן, ונתנו זרם בתינופת הזאת, רחמנא ליצלן, כמה אדם מביא על עצמו צרות צרורות, רחמנא ליצלן, במטותא מינייך, כל אחד ישמור על עצמו שלא ילך לעשות שטויות, שאחר כך הוא נועל דלתות שיהיה קשה לפתוח אותם, תזכרו את זה אחים יקרים. אז אדם לא מבין למה חסום, למה מזל חסום, למה חס ושלום סגור, והוא רחום מכפר עוון. בקיצור, הלך אליה, היא פתחה את הדלת, ערכה לו את המיטות, אמרה לו בוא תעלה. הוריד את כל הבגדים, היה ערום, נשאר רק עם הציציות. עלה למעלה, ישב לידה, ותפחו לו הציציות ככה על הפנים שלו. על הפנים שלו תפחו הציציות. אז הוא ירד מהמיטה, ירד למטה, ישב על הרצפה, היא ירדה, ישבה על הרצפה. היא ישבה מולו, והיא אומרת לו, אני משביעה אותך. מה מצאת בי לא טוב? מה ראית בי לא טוב? אמר לה, אני אומר לך שאני מעיד עליי שלא ראיתי אישה יפה כמותך מעולם, ואת מושלמת. רק שהציציות... הציציות הפכו לו על הפנים, והוא אומר, ואני נזכרתי ביום הדין, שזה עדים, הם יעידו עליי מה שאני עושה, ואני מפחד מאלוקי השמיים, אני יהודי. אני רוצה שתביני, יש לנו תורה ויש לנו עולם הבא, ואני יהודי, ואני מפחד מהדין של העולם הבא. התלבש ובא לצאת, היא תפסה אותו. אמרה לו, רק תגיד לי, מאיפה אתה? ואז הוא אמר לה, את הכתובת, איזה בית מדרש הוא לומד, תלמיד של מי הוא, הכל. היא עמדה מכרה את כל מה שיש לה. חצי נתנה למסכנים, חצי נתנה למלכות והביאה חצי, על הרבה הרבה כסף. והיא באה לשכונה שלו וחיפשה אותו. ואז היא באה לרבי חייא והיא סיפרה לו את כל המעשה. אמר לו, רבי, אני רוצה להתגייר. אני רוצה להתגייר, אני רוצה את התלמיד הזה. וגיירו אותה והוא התחתן איתה. ומיתות שהציעה בעבירה, היא הציעה לו אותם במצווה, במקווה וכו' וכו'. עכשיו לכאורה אדם יגיד מה וואי, הרב השתבח עבור חצי עולם בעליה בר מינה, מי רוצה להתחתן עם דבר כזה, שם ישמור ויציל. שאם תסביכים לשמור, אם אתה היה לקשר עם מישהו, אני לא רוצה את זה. אני רוצה בחורה שב וכו' וכו' וזה, אמרתי את זה בדרשות, אמר לי אני רוצה בתולה, אמרתי לה למה אתה בתול, יא מלשין, מדינה, רוצה בתולה, למה אתה בתול, כל העולם למה אתה בתול, יא מלשין, השתבח עבור, כולם רוצים בתולה. בעזרת השם תעשה תשובה, תקבל בחורה צדיקה, תקבל בחורה טובה, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא נוגע בה. בעלת תשובה שעושה תשובה אמיתית, אז בעזרת השם הקדוש ברוך הוא נוגע בה ומרפא אותה מכל תחלואי הנפש. וגם כל אחד במקום שלו, השם יזמן לו לפי מעשיו, ואין מזווגין לו לאדם אלא משהו. רש"י אומר, צנועה לצדיק, פרוצה לרשע. גמרא בסוטיו, דף ב', צנועה לצדיק, פרוצה לרשע בר מינן. לכן אם אדם ילך בדרך טובה, הקדוש ברוך הוא יזמן לו את הזיווג האמיתי שלו. איך שלא יחיתנו אותם. אז הגמרא אומרת, מה זה הציציות? קודם כל הביאה את כל הרבה הרבה מהאושר שלה, היה לה אושר גדול, וגם מיטות שהציעה לו בעבירה, עכשיו היא הציעה לו אותם במצווה. שתבח שמו בורא עולם. אמר לה, לכי זכי במקחך, לכי תקחי את מה שזכית. אותן מצרות שהציעה לו באיסור, הציעה לו ביתר. זה הגמרא במסכת מנחות בדף ממדלת. עניין של הציצית, כמה היא חשובה בעזרת השם יתברך. אמרנו, כל העוסק בתורה גמילות חסדים מוכלים לו כל עוונותיו. כל מי ששומר שבת מוכלים לו כל עוונותיו. כל הבוכה הוא מתאבל על אדם כשר. שמעת איזה צדיק נפטר לו, עלינו לו עליכם. הנה עכשיו הרב אדלשטיין, הלכנו על הקבר שלו ובכינו. צדיק, אדם זקן בגיל 100, כל ימי חייו מסר נפש על התורה. כל המוריד דמעה על הקבר של הצדיק, כל המוריד דמעה על מיטתו של הצדיק, מוכלים לו כל עוונותיו. ואם אדם לא מוריד דמעה על אדם גדול שמת, זה מסוכן גם. השם ישמור ויציל. צריך קצת להתרכז ולהבין שעבד צדיק מן העולם. אוי לאונייה שעבד קברניטה. כן, רחמנא ליצלן. הצדיקים שנאבדים, נגיד אז בזמנו רבנו עובדיה נפטר עליו השלום. אז כולם ישבו בישיבה וכולם בחרו והשם יעזור והוא רחום איך איבדנו אור עולם כזה גדול, השתבח שמו בורא עולם. כל הבוכה הוא מתאבל על אדם כשר ולאו דווקא צדיק. אדם כשר. אדם שומר תורה ומצוות, אדם כשר, אדם ירא שמיים, אדם שאוהב את הבריות, קרב הבריות, מטיב עם הבריות, יהודי כשר. אדם בוכה עליו, מוריד עליו דמעות, מוכלים לו כל עוונותיו.
כל העושה דבר הוא מתחרט בו. עשה דבר מתחרט, מוחלין לו מיד. כך אומרת הגמרא במסכת חגיגה בדף ה'. אבל זה לא מתחרט ואחר כך הולך עושה, מתחרט ובעזרת השם. לא משקר, כן? אלא כל העושה דבר עבירה ומתבייש בו, מוחלין לו על כל עוונותיו. כל זמן שישראל חוטין יעשו לפני כסדר הזה. מה זה הסדר הזה? וירד אדוני בענן. ויתייצב עם משה, ויקרא בשם אדוני, ושם.